לכל הקרובים, לכל החברים. משקל קבוע וגובה ידוע, יש לו אולי 1000 פנים בשבוע. לפעמים אני שמח, לפעמים אני בוכה. לפעמים לפעמים אני מוחה. הפנים שוב צוחקות לי, מתגלגל ממש מצחוק. והכל אז משתנה בי, אין בי סדר, אין בי חוק. הנה טוב לי ועליז, כל כולי סובע נחת. הופ, עכשיו הכל מרגיז, ואני כמו סיר רותחת. בוקר רגיל, הילדה קמה, מעקמת את האף, לא יודעת למה. התעוררה מצוברחת, לא מרוצה, ואינה יודעת מה היא רוצה. לא צריכים לשאול, מיד רואים, היא קמה על צד שמאל. היא מתלוננת, היא מייבבת, על כיסאה מסרבת לשבת. איזה מין שם קראו לי? שרה. באיזה חדר מכוער אני גרה? זה לא פועל, טל, לפי דעתי, אורי. רק רם קראו לי. שרה. ובאיזה חדר מכוער אני גרה? בגדים כאלה אני לא אלבש. חולצות מכוערות וסוודר מקושקש. אבא שלי יותר מדי רזה. אמא, למה התחתנתי עם בעל כזה? כל היום הוא מנגן בפסנתר. לא יכולת למצוא לך בעל אחר? ואבא, מדוע לא בא ושאל עם איזו אמא להתחתן, למשל? ובכלל, למה נולדתי בת? רציתי להיות בן, ולהם לא אכפת. ואז, אחרי רגע, מקסימום 2, הכל משתנה בי 1 ו2. פתאום אני שמחה נורא, רוקדת ושרה לי. איני יודעת מה קרה, אבל דבר מה קרה לי. אני רוקדת כל היום, ובכלל זה לא קשה. לכל מי ששואל אותי, אני אומרת שהיום אני שמחה ולא יודעת למה. היום אני רוקדת כל היום. היום אני שמחה ולא יודעת למה. אני אפילו לא יודעת מה פתאום. וכל ילדה חושבת לה שאם אני רוקדת, אז בטח יש לי חג נפלא, שבת או יום הולדת. אני רוקדת עוד ועוד במעגל גדול. אפילו אם ארצה מאוד, כבר לא אוכל לחדול. היום אני שמחה ולא יודעת למה. היום אני רוקדת כל היום. היום אני שמחה ולא יודעת למה. אני אפילו לא יודעת מה פתאום. היום אני
שאם אני רוקדת, אז בטח יש לי חג נפלא, שבת או יום הולדת. אני רוקדת עוד ועוד במעגל גדול, אפילו אם ארצה מאוד כבר לא אוכל לחדול. כשנמאס לי להיות ילד טוב ירושלים, אני מרגיש איך הדם עולה לי לראש ומדגדגות לי הידיים. כשמשעמם לי נורא ואין עם מה לשחק, אני יוצא החוצה לריב עם גיורא, הילד של השכן. אתמול רבתי עם גיורא, ישבנו על הדשא לבד. הוא אמר שאבא שלו גבוה, ואני אמרתי הוא גמד. אתמול רבתי עם גיורא, הילד של השכן. הוא אמר שיש אנשים על הירח, ואני אמרתי שאין. אתמול רבתי עם גיורא, שיחקנו לנו בגן. הוא אמר שאלוהים בשמיים, ואני אמרתי זה ענן. אחר כך תפסתי נחש קטן, והוא אמר לי זאת לטאה. אתמול רבנו, אני וגיורא, כמעט חצי שעה. זהו?
לפעמים, אחרי רגע מתפייסים. ככה זה אצל ילדים. לא כמו אצלנו מבוגרים, מהר מאוד שוכחים. מתפייסת תני יד, מתפייס מיד מיד, מתפייס אני זרז, פן יבואו מבאס, פן יגידו הכתוב, הכתוב טיפשון טיפשון, אז מתפייסת תני יד, מתפייס מיד מיד. והעז תצחק לך, אתה טיפשון כהלכה, ויצחק לך הגדי, רק טיפשון רועד בכדי, רק טיפשון תמיד כועס, נתפייס אז נתפייס תן לי יד, נתפייס מיד מיד. הילדה אני אומרת לך, רגע צוחקת, אחרי דקה מפורצפת. והבנצ'יק ביום משחק, ביום משחק אותה גיבור, בלילה מפחד להיות לבד, מפחד לישון בלי אור. שלום מחמדי, והלכה ואיננה, ואני לבדי, לבדיתי ובכיתי. אחר כך אמרתי לדוב, די, עכשיו דובי דוב, יהיה דובי טוב. שב על ידי, שב מחמדי, אמא תשוב בקרוב. דוב כמוך אסור לו לבכות, גם על הדלת אסור להכות. דוב גדול אף פעם לא יבכה, דוב גדול ישב בשקט ויחכה. דוב גדול אינו דובון קטון טיפשון, נכון? נכון מחמדי? אבל למה אמא שלי הולכת ואני לבדי? לבדיתי ובכיתי.
אומרים שזה נורמלי, שבאימהות אין טוב מאוד. כמה שאנו אוהבות אותם, הפנים שלהם אומרות, אמא, עוד. בלילה, כשאמא משכיבה את תמרי לישון, אומרת לילה טוב, ונותנת נשיקה, שואלת תמרי, אמא, את אוהבת אותי? כן ילדה, אני אוהבת נורא. פעם אחת אמרה אמא, תמרי, למה את שואלת? מה את חושבת, שאני לא אוהבת? לא אמא, אני יודעת, צחקה תמרי, פשוט מאוד, נורא נעים לי לשמוע. בערב כשאמא משכיבה את תמרי לישון, תמרי שואלת, אמא, את אוהבת אותי? כן ילדה, אני אוהבת נורא, כן ויש אהבות. אהבה לאמא ואבא זה יפה וטוב, אבל מה אם אתה רוצה איזו ילדונת לאהוב? אז מסתבכים העניינים, והפנים שוב משתנות, עיתים שוכן בהן הסומק, ובעיניים יש מין עומק, אשר מכריז קצת בהיסוס, אצלי בלב יש סוד כמוס. איש אינו יודע את מי אני אוהבת. איש אינו יודע על מי אני חושבת. ורק בסוד כמוס, מתוך חושה זמנית, ברגע של היסוס, גיליתי לרונית. רונית סיפרה לנילי, ונילי ליעל, יעל סיפרה לגילי, וגילי בסוד כמוס לרחל.
רחל שמרה את זה בסוד 3 דקות כמעט. למרות שהיא השתדלה מאוד, היא רצה אל ענת. ענת סיפרה לגלי, וגלי ליואב, יואב סיפר לטלי, וטלי בסוד כמוס למירב. כל אחד יודע את מי אני אוהבת. כל אחד יודע על מי אני חושבת. כשרק בסוד כמוס, ממש בכל כמעט, ברגע של היסוס, גיליתי לענת. מירב שמרה את זה בסוד 2 ימים, לא יותר. למרות שהיא השתדלה מאוד, היא רצה לאסתר. אסתר סיפרה לחני, וחני לשלמה, שלמה סיפר לדני, וכך זה נודע לדני בעצמו. דני כבר יודע את מי אני אוהבת. דני כבר יודע על מי אני חושבת. וכשהרגשתי שאצא מדעתי, הופיע דני וגילה שגם הוא אוהב אותה. והיכן נמצא את זוגות האוהבים? מטיילים חבוקים, נהנים ומקייפים בסנדלים על גשר הירקון. בסנדלים על גשר הירקון, שהם בג'ינס ובטריקות, והם תולים מבט ירוק במאגי, הם בשישים ובינתיים. ספרי ספרי, ספרי ספרי, האם מתוך הפרח יעשה עופרי? ספרי ספרי, ספרי ספרי, איך מן הפרח בעפרי? הולכים ברגל עד שמסביב, ובדממה שמסביב, הנה קישת הלב הקלה, כל סימני השאלה לה. ספרי ספרי, ספרי ספרי, האם מתוך הפרח יעשה עופרי? ספרי ספרי, ספרי ספרי, איך מן הפרח בעפרי? הוא רציני ויש לו שאלות, אם טוב או רע, אם כן או לא. אם מצידה ידה על המותן כמה, מתי ואיך, כמה ולמה. ספרי ספרי, ספרי ספרי, האם מתוך הפרח יעלה עופרי? ספרי ספרי, ספרי ספרי, איך מן הפרח בעפרי? הם לא רוצים תשובה לשאלתם, הם חכמים בתמימותם, במכוניתם הם לא רוצים לנסוע, הם שואלים כמו מגבוה. ספרי ספרי, ספרי ספרי, האם מתוך הפרח יעלה עופרי? ספרי ספרי, ספרי ספרי, איך מן הפרח בעפרי? בסנדלים על גשר הירקון, בסנדלים על גשר הירקון, בסנדלים על גשר הירקון, בסנדלים על גשר הירקון. יש עוד הצגה או שעכשיו אנחנו לא טועים יותר, אתם יכולים
מצלם, מה אתה חושב שאני מצלם? אני לא מצלם. בדיוק עכשיו אני מתחיל לשלם. תודה רבה על המקהלה. בבקשה. ילדי כיתה ו' לרגע קהל הם יהפכו לפועלי במה. והנה
הם עולים בהמוניהם. ונבקש את דינה המנהלת שתברך את הילדים המסיימים. ערב טוב, ושוב אנו עומדים בסיומה של שנה בהתרגשות רבה. ועומדים איתנו כאן היום ילדים מכפר יחזקאל ומהמעון שהצטרפו אלינו השנה. הייתה זו שותפות במלוא מובן המילה, עם השותפים הוותיקים והחדשים, ונדמה שהדבר ניכר בכל הפעילויות של בית הספר. בהזדמנות זו אני רוצה לציין שיש מקום להמשך קיום בית הספר כשלנו לצד בתי הספר הגדולים באזור, ואני מקווה שעוד נגדל ונעשה חיל. אבל יחד עם זאת נדע לשמור על הצביון המיוחד שלנו, ופה המקום להודות אישית לכל מי שעזר ותרם להצלחת השנה הזו. הערב ברכה מיוחדת לילדי כיתה ו' העומדים בסיומו של פרק בחיים, תקופת הילדות, שהיא נקודת ציון ביציאה אל תקופת הבגרות. עלו והצליחו ושמרו על קשר. לכל הצוות כמה מילות תודה. משכתן בעול במשך כל השנה, וזה בא לידי ביטוי ברצון טוב ובכוח ההתמדה, למרות שלא תמיד היה קל. מאחלת לכן חופשה נעימה, תהנו, תלמדו ותבלו. ואחרונים חביבים, כל הילדים היוצאים לחופשה, תהנו ואיספו כוחות לשנת הלימודים הבאה אלינו לטובה. ואני רוצה לסיים בכמה מילות שיר שבעצם מבטאות את כל ההרגשה שלי הערב. הדברים העיקריים הניתנים חינם הם הדברים העיקריים ביותר. יד פשוטה, כתף תומכת, לב משתתף ונפש סועדת. הדברים העיקריים ביותר אינם עולים כסף, אבל הם שווים הון. הם ניתנים כפי שהם, שלמים ומלאים. הדברים העיקריים ביותר ניתנים חינם. ערב טוב ומהנה לכולנו. אני רוצה להזמין את יושב ראש המועצה אברהם יריב לשאת כמה מילים, ואני מוכרחה להוסיף עד שהוא מגיע לבמה ולספר לכם שאברהם במשך כל השנה הזאת תרם במאמצים רבים לעזרתנו ככל יכולתו. ערב טוב לכולם. כמה ילדים יש בצד הזה? 180. 197 ילדים בשנה. וואלה, ילדים, תראו, 192 ילדים, תראו כמה יש פה. כמה אוהבים אתכם, על כל אחד לפחות 6. תראו איזה אהבה. תראו, יושב איתי גם יוסי, סגן ראש המועצה, פה, אנחנו ב3-4 ימים האחרונים עוברים ממסיבה למסיבה. זה ממש 1000 פרחים יפרחו. ואני חושב שאין דבר יפה מזה מאשר לחנך אתכם, לגדל אתכם. ואני בטוח שהיום, ואני לא באתי לנאום פה, אני אעשה את זה קצר, אני בטוח שזה היום שלכם, של ההורים, של המורים, של הילדים, כל אלה שתרמו לשנה הטובה הזו. עכשיו אני רוצה להגיד לכם, אתמול היינו במסיבה של המכללה של הוותיקים שלנו. חברים וחברות, בני 65 ומעלה, עד 90. באים ולומדים פעמיים בשבוע, ואתמול הם קיבלו תעודות. ואתמול שר המקהלה כמוכם, שר המקהלה של הוותיקים. ואני יושב וחושב, לכל אחד יש איזה נקודת סיום והתחלה. הם היו כמוכם בכיתה ו', היום בני 70, תראו כמה סיומים בחיים הם עשו, והם עוד ממשיכים לקבל תעודות.
לכן לכל אחד מכם, מכיתה א', יש סיום לכל ילד ויש התחלה חדשה. אותו דבר כיתה ו', אתם אמנם גדולים, אבל תהיו יותר גדולים. אז זה סיומה של תקופה ותחילתה של תקופה. אני מאחל לכם שבאמת תפתחו תקופות יפות ויותר יפות, ותביאו הביתה קודם כל תעודות טובות, ושיהיה לכם חג שמח. כל טוב. תודה רבה לאברי מלא. תלמידים, מורות, עובדי בית הספר, הורים, מדריכי המעון בכפר יחזקאל, בני המשפחות, חברים ואורחים יקרים, ערב טוב וחג שמח. ואכן זה חג גדול, ואני אישית שמח לעמוד פה בסוף השנה ולברך את כל ההמון הגדול הזה והילדים החמודים והיקרים האלה. שנת הלימודים תשנ"ג, אשר מסתיימת היום, תיזכר כאחת השנים המיוחדות בהיסטוריה של בית הספר במולדת. שנה זו נפתחה, התנהלה ומסתיימת בסימן הגדלה משמעותית במספר התלמידים עם הצטרפותם של ילדי כפר יחזקאל וילדי המעון ללימודים פה אצלנו בבית הספר. הצטרפות זו תרמה מעבר לדברים הכלליים בבית הספר גם להעמקה ולמיסוד קשרי השותפות של כל הגורמים ששותפים בבית הספר. בפורום קבוע של הנהלה רחבה שהתכנס מפעם לפעם בראשותו של חיים שלוש, שהיה הרוח החיה והדוחף המרכזי לכל הפעולה הזאת של הצטרפות ילדי כפר יחזקאל והמעון. שנה זו, ודאי זכור לכם המורים, ודאי לילדים, עמדה גם בסימן הנושא המרכז שהיה ירושלים, אשר יצק תוכן ואווירה של ייחוד והתעלות בתוכנית הלימודים השנה. בתוקף תפקידי כמזכיר, ליוויתי מקרוב את בית הספר בשנה מיוחדת וייחודית זו. ידעתי וחשתי את הקשיים שהיו מנת חלקן של המורות והצוות עם ההגדלה של מספר הילדים והגדלה של הכיתות, אבל מצד שני גם ראיתי ונוכחתי בעמידתן של המורות, עמידתן האיתנה והמכובדת באתגר הגדול אשר הצבנו בפניהן. אני מרשה לעצמי להודות במעמד זה בשם כולנו לכל צוות בית הספר ביחד, לכל אחד מהמורים והעובדים והעובדות לחוד, ובראש בראשונה לדינה שנכנסה בחטף וכמעט ללא הכנה מוקדמת לתפקיד המנהלת. יישר כוח לכל הצוות. וכמובן לילדים שמסיימים היום את שנת הלימודים מכיתה א' ועד כיתה ו'. הייתה לכם, גם לכם, שנה לא קלה ומיוחדת עם כל הסיפור הזה של בית הספר, ואני מאחל לכם חופשה נעימה, מהנה, תנצלו אותה למנוחה, לבילויים ולמילוי מצברי הנפש, גם התלמידים, גם המורים והמורות, לקראת שנת הלימודים הבאה. אני מאחל לכולנו ערב נעים. תודה רבה. לכיתה ו', אתם כבר גדולים ובוגרים, ומכם אנו היום נפרדים בברכות ואיחולים. לפניכם עוד דרך ארוכה ומפרכת, ונקווה שתהיה טובה ומבורכת. אנחנו עכשיו לכיתה ו' עוברים, ואתם תהיו בתחילת תקופת הנעורים. אך לפני כן, בעוד פחות משנתיים, ניפגש איתכם בחטיבת הביניים. ניפגש גם בצבא עם המון זיכרונות והערצה. ניפגש בחתונה גם בלי כרטיס הזמנה. אולי בעוד כמה שנים, עם 5 ילדים. ובקיצור, נפסיק לבלבל את המוח,
ואל תשתמשו בכוח. שתצליחו בכל ותגיעו להישגים גבוהים, עלו והצליחו בשנים הבאות. נקווה שניפגש בשמחות. מאיתנו כיתה ה' ונורית. לכיתה ה'. כיתה ו' אנו מסיימים ומצפים מכם שתיתנו דוגמה לקטנים. בילינו איתכם 5 שנים ועכשיו אנו עוזבים. אתם כבר לא קטנים, לכן המורות כבר לא יוותרו. מקווים שתעברו בהצלחה מכיתה ו'. מתוך שירי סוף הדרך מאת לאה גולדברג. למדני אלוהי ברך והתפלל על סוד עלי קמל, על נוגע פרי בשל, על החירות הזאת לראות, לחוש, לנשום, לדעת, לייחל, להיכשל. למד את שפתותיי ברכה ושיר הלל, ויתחדש זמנך עם בוקר ועם ליל. לבל יהיה יומי היום כתמול שלשום, לבל יהיה עלי יומי הרגל. משמרות בבית הספר. ועכשיו אני מזמינה את ההורים לברך ולחלק את השי לילדים המסיימים. הוטלה עליי משימה נעימה לשאת דברים בשם הורי הבוגרים. תחילה על הבוגרות והבוגרים. 6 שנות לימוד חלפו, כן מחצית הדרך. תמשיכו לשקוד על לימודיכם והצליחו בכל מעשיכם. אך תמיד זכרו, לא רק ההישגים הלימודיים חשובים, חברות טובה, כבוד אדם לחברו, התחשבות בזולת, יושר ונאמנות חשובים יותר, וכל אחד מאיתנו יכול להשיגם. לעצמנו ההורים, נאחל שיתגשמו כל תקוותינו וציפיותינו מילדינו. וכמובן, לכן, המורות והמורים, אם יש, כן? המון תודה על המאמץ, המסירות והאהבה שהשקעתם בילדינו. בניתם להם יסוד איתן להמשך הדרך. 6 השנים האלה בבית הספר תחרטנה בליבם לכל חייהם. בשנים האלה למדו הילדים רבות בתחומים שונים, אך במיוחד נציין את הרוח הטובה ששררה בבית הספר בין תלמידים, מורות והורים. רוח טובה שהשפיעה על ההישגים הלימודיים והחברתיים. נאחל לכם שתמשיכו ותקיימו רוח טובה זו. ערב טוב. אלון ברויר. רן רותם. אל תפחד. לקחת רק את הבנים. יונתן. פז מירון. תלם, מה? מה אתה צוחק? גד. איתמר. יערה. אסף לוין. סודי. זהו, זה הכל. רגע, אחד לא קיבל פה.
אמנם לא הכנתי ברכה בכתב, אני רוצה לבקש מילדי כיתה ו' שיקשיבו לרגע קט. את הבקשה הזאת הפניתי אליהם כמה פעמים במשך השנה. אני ליוויתי את הכיתה הזאת יותר מאשר כל מורה ליוותה כיתה. במשך 4 שנים צעדתי איתם מכיתה ג' כמורה מקצועית, ד' ואחר כך בה' ו' כמחנכת. אני שולחת אותם היום אל העולם הגדול ומאוד מקווה שכל מה שניסיתי לטעת בהם יישא פרי ושהם ייקחו איתם צעידה לדרך, לפחות חלק קטן ממה שניסיתי להנחיל להם. אני מברכת אותם בהצלחה בכל טוב ולהורים הרבה נחת. לא זוכר. לא נשמע תמיד עבור רק הימורי ימים וימים מורדים לפעמים טובים ולפעמים רחוקים וימים מובהקים בלילות איזו כיתה גדולה? תראו זה לימון למלא את המרק רואים אבל את הרק שומעים יש לימים שמאוד מפחידים ויש כאלה שרצה יש רב חלש ורב בינוני ורב חזק חזק שלא נעים לשמוע בעיקר מתחת לבד הוא יידרש. ספסוסים זה טוב. זה טחנר, בטח. נו, מה אתה חושב? לא נשמע לי תמיד אותו הדבר
אתה בכיתה ב'? אתה בכיתה ב', אתה רבתי באמצע? אתה מצלם? תגידי לה.